חברים, אנחנו פספסנו רבע שעה מההרצאה הראשונה שהייתה אמורה להיות על השוק. אני אנסה להכניס את זה בחמש דקות להרצאה שלי עכשיו, וגם אני אספר לכם באופן כללי מה אנחנו עושים, ואחר כך נעבור להרצאות של כל המרצים שלנו. טוב, בגדול, כמו שאתם בטח יודעים, האינפלציה כרגע בארצות הברית היא מטורפת. מה זה אומר? דלק כרגע בארצות הברית בערך $5 לגלון, עדיין חצי מחיר מאשר פה בישראל, אבל בישראל זה פשוט בטירוף, כאילו זה היה 2.5, 3, 3.5, פתאום כולם מתחרפנים. אתם יכולים לראות שהאינפלציה לא הייתה כל כך גבוהה במשך 4 עשורים. אינפלציה כזאת הייתה בשנות ה-80, והרבה אומרים שהאינפלציה הזאת מזויפת. למה היא מזויפת? למעשה היא בטח 15% או 20%, אבל כל הזמן משנים את המדדים של איך מודדים את האינפלציה, ומוציאים את הדיור ומוציאים כל מיני דברים, אז למעשה האינפלציה היא הרבה יותר גבוהה. אתם יכולים לראות שהדלק עלה ב-48%, כל האנרג'י בטירוף, כל המלחמה באוקראינה כמובן שלא עוזרת, נטורל גז, שגם רוסיה היא ספקית מרכזית גם של דלק וגם של גז, חשמל מן הסתם, אתם בטח מרגישים את זה גם פה בבתים, וכל הקורונה שהייתה גם כן לא עזרה להם, כל המחסור בצ'יפים, במכוניות, כל הדברים האלה, כל המחירים בטירוף. מה עוד המחירים בטירוף? בוא נראה מי יודע. יפה, התלמיד שלנו גל, כל הכבוד. גם המחירים של הנדלן בטירוף. אז בוא נראה קצת מה קורה בארצות הברית. מי יודע מה המדינה שהמחירים שם עלו הכי הרבה? פלורידה, 29%. אתם יכולים לראות פה במפה, כל אחד לפי האזור שהוא עובד, אני יודע, טקסס, דאלאס, יש לנו פה את רינת מאוסטין, פילדלפיה וכולי. אתם רואים פה אזור שירד, דרך אגב? לא ממש, נכון? אז ברכות דבר ראשון לכל מי שנכנס ב-15 שנים האחרונות לנדל"ן. גם קוף עיוור עשה כסף, כל הכבוד. יש לכם פה את כל המדינות שעלו, מקום ראשון פלורידה, אריזונה, מי אמר אריזונה? זכית מקום שני, קיבלת את קורס הנדל"ן ב-95% הנחה. דרך אגב, אחרי יניב ואור יש ברושור, כולם קיבלו, במקום $1,000, $50, 48 שעות אתם יכולים להצטרף, אם אתם ככה פשוט בשביל שתוכלו להתחיל ללמוד. יש לכם פה את כל המדינות למעשה לפי ההתייקרות שלהם, אז כל אחד לפי המדינה שמעניינת אותו, פשוט תבינו את המחירים. אוקיי, עכשיו בוא נראה, כמו שאנחנו יודעים, הקורונה עשתה שיפט מאוד מאוד גדול של הגירה בתוך ארצות הברית. אוקיי? זה המדינות, דבר ראשון, שאליהם עברו הכי הרבה. בויזי איידהו. למה בויזי איידהו? מקום מאוד יפה, מקום מאוד זול, מאוד נוח לעבוד מהבית, קונים בית ב-$200,000 על איזה אגם, על איזה נהר. כל מי שבקליפורניה אומר, וואלה, אני יכול לעבוד עכשיו מהבית, למה שאני לא אהיה בבויזי איידהו? מה קורה עכשיו בבויזי איידהו? עוד מעט נראה. אחר כך, קייפ קורל, סרסוטה. אנחנו נראה מה ההבדל בין בויזי איידהו לקייפ קורל וסרסוטה. ויש לנו פה גם את אוסטין, טקסס, בחמישייה הפותחת מבחינת הגירה. ומאיפה אנשים עזבו? ניו יורק. אתם עוד מעט תראו את המספרים. 360,000 איש פשוט ברחו מניו יורק. אני גר בניו יורק. חצי מהחברים שלי, זהו, אני צריך חברים חדשים, מי שעובר לניו יורק, תרים לי טלפון. חצי מהחברים עברו לפלורידה, דרך אגב, גם אנחנו עוברים לפלורידה, אבל להיות ליד החברים. אבל 360,000 איש עזבו את ניו יורק סיטי. מה זה ניו יורק סיטי? ברונקס, מנהטן, סטייטן איילנד, קווינס, כל ה-5 בורוס. ניו יורק סטייט, 2 מיליון איש עזבו, פשוט עזבו. אוקיי, למה? מדינה דמוקרטית, חייבים מסכות, הרבה אנשים זה לא התאים להם, הרבה אנשים גם היו לקראת פרישה. לאיפה הם עזבו? סרסוטה, הממוצע גילאים שם 50+. הרבה אנשים שהיו לקראת פרישה אמרו, וואלה, אני גם ככה, יש לי עוד שנתיים, אני עובד מהבית, אני אעבור כבר לסרסוטה. עשו בשכל, למה? כי מי שקנה ב-2020 בקורונה, אנחנו יודעים מה קרה. מי שלא יודע, המחירים עלו במיוחד בפלורידה פי 2-3. סן פרנסיסקו, סן חוזה, לוס אנג'לס, הרבה מאוד מהערים הגדולות, אנשים פשוט עזבו, הוואי, שיקגו וכולי. אוקיי, עכשיו איזה נתון חשוב מאוד להסתכל עליו? כמה בונים לעומת ההגירה? אז אנחנו יכולים לראות שבכל הרשימה הזאת, אני לדוגמה קניתי
לפני שנה בדלאס. אוקיי, מה קורה עכשיו בדלאס? בדלאס עכשיו יש, אתם עוד מעט תראו את הגרף, מעל 80 אלף בתים בבנייה. למה בדלאס? קל לבנות. אתם נמצאים במרכז דלאס, 9 שעות מזרחה, 9 שעות מערבה, מדבר. אפשר לבנות בקלות. 6 שעות צפונה, אוקלאומה סיטי. מה יש באוקלאומה סיטי, מי יודע? טייגר קינג, חוות נמרים. זה מה שיש. אין סוף, אין בעיה לבנות, אין בעיות בנייה. לעומת זאת, לדוגמה, בפלורידה, בווסט, יש צווים שצריך לפנות, ציפור כחולה, ינשופים, סי-וול, 1,001,000 בעיות, אין הרבה שטחים, בגלל זה המחירים שם רק עולים, אתם תראו עוד מעט את הנתונים. כל הרשימה הזאת, שמה כנראה יתחיל הפיצוץ של בועת הנדלן. למה? כי אנחנו נמצאים עכשיו עם כל הפרסומים שאומרים שחסרים בתים, בארצות הברית יש 50 מדינות, בכל מדינה יש, סתם לדוגמה, דלאס, אוסטין לא מתנהגת כמו דלאס, ויוסטון לא מתנהגת כמו אוסטין, רק טקסס היא פי, לא יודע, פי כמה מישראל. זה מדינה שלמה שבתוכה יש ערים שכל אחת בגודל של ישראל. אז יש טרנדים בתוך כל סטייט מבחינת בנייה, אז חשוב מאוד שתבדקו, דרך אגב יש לנו באתר, אם תיכנסו לנדלן פורום, תחפשו בנייה חדשה, יהיה לכם גרף דינמי שאני אראה לכם אותו עכשיו, אתם יכולים לבחור את הסטייט שלכם ולראות כמה הגירה מול בנייה. אוקיי? כל האזורים האלו, דנבר, קולורדו, דלאס, שרלוט, סולט ליק סיטי, כל האזורים האלו, יש עכשיו התפוצצות של בנייה. עכשיו, באריזונה לדוגמה, לפני המשבר, 2008, בנו בטירוף, המחירים במשבר נחתכו לשתיים. למה? היה יותר היצע על הביקוש. אוקיי. ניו יורק סיטי, מה אנחנו רואים פה? הגירה שלילית, כחול, 360 אלף איש עזבו את ניו יורק סיטי, ניו יורק סטייט, 2 מיליון, בנייה, עיר גדולה, אין הרבה איפה לבנות, אתם יכולים לראות שהבנייה בכתום פחות או יותר קבועה במהלך השנים, אבל עזבו הרבה מאוד אנשים. בואו נמשיך לשיקגו, מה אנחנו רואים? גם כן, כל הערים הצפוניות, עקרות, אנשים נמאס להם כבר מהקור, אנשים נמצאים בערים האלו, גם אני, עד לפני שנה הייתי שכיר, למה הייתי בניו יורק? עבודה, משכורת מטורפת בשנה, כל יום צריך להגיע למשרד בלונג איילנד, שווה. ברגע שאתה כבר עובד מהבית, שאתה כבר עצמאי, הרבה אנשים, אין להם מה לחפש שם. עוברים למדינות, לרוב זה מדינות שבהם המיסים הם מקלים, כמו מדינות הדרום, רצועת הזהב מה שנקרא, מדינות רפובליקאיות. אז בואו נראה לדוגמה לוס אנג'לס, אותו דבר, 200 אלף איש עזבו, אבל אין הרבה בנייה, בגלל זה כרגע המחירים עדיין נשארים גבוהים, אבל כנראה שבאזורים האלו, ברגע שתתחיל, יתחיל תיקון, הם יתחילו באמת מהאזורים האלו שעזבו אותם יותר. סיאטל לדוגמה, היינו עכשיו בדלאס, היינו במשפחה, בחור שעובד בפייסבוק, קנה טירה מטורפת ב$1,000,000, נשמע הרבה? מכר בית שקנה אותו ב$600,000 לפני 5 שנים בסיאטל, מכר אותו בטופ ב$3,000,000, קנה ב$1,000,000, תירה פי 2 יותר גדולה, יש לו $2,000,000 לשחק בהשקעות, גם לא חסר לו כסף מהעבודה שלו. דלאס. אז בואו תראו מה קורה עכשיו בדלאס. אני לא ממליץ לכם להשקיע בשוק שאתם רואים שהגרף הזה מתהפך. מה זה אומר שהגרף מתהפך? תסתכלו שההגירה כיום בדלאס באזור ה-40,000 היא כמו שהייתה בשנת 2006 ממש בתקופת המשבר, ממש לפני תקופת המשבר. היה לנו פה תקופות שבהם הייתה באמת הגירה מאוד חזקה לדלאס. הרבה פעמים בחדשות אתם שומעים טירוף וכולי, דלאס וכולי. זה 2005-2006, פה הייתה הגירה מאוד חזקה. הייתה פה הגירה בקורונה, הייתה קפיצה, עכשיו היא דועכת. אבל מה? בגלל כל ההייפ, בונים עכשיו, המספר הזה כבר יותר גבוה, בערך 80 אלף בתים בדלאס, מה זה הולך לעשות? תיקונים. יוסטון לדוגמה עדיין עלתה הרבה הרבה פחות, בגלל זה אנחנו גם משקיעים שם, רק 10-15%, שדלאס עלתה 40%, אוסטין עלתה 50%, אז אנחנו עדיין נכנסים לאזורים שבהם יש מחסור בבנייה, שעדיין לא בונים כל כך הרבה ועדיין ההגירה חזקה. הגירה לא רק חיצונית, הגירה פנימית, אנשים שהם priced out מה שנקרא, בדלאס, באוסטין, עוברים לאזורים, ואנחנו נראה את זה גם בפלורידה. זה מה שקורה במיאמי. מי יודע פה למה יש הגירה שלילית במיאמי? כולם רוצים להיות במיאמי. Welcome to Miami. למה יש הגירה שלילית במיאמי? תקבלו פרס.
יוקר המחיה. אני הייתי במיאמי, לפני 3 חודשים, בעסקה של מלון שלנו. נסעתי באובר. הנהגת שם בכתה לי שהבעל בית שלה עכשיו ביולי הולך להקפיץ לטרנט מ-1,700 ל-3,400. אובר הקפיץ את המשכורות פי 2? הדלק עלה פי 2? לאן היא עוברת? היא עוברת לפה. אם יש לה כסף היא עוברת לפה, אם לא היא עוברת למרכז פלורידה. היא רוצה להיות בפלורידה, היא אוהבת את פלורידה. אוקיי? היא נוסעת 2 שעות קדימה למרכז פלורידה, יש שם בתים ב-$250,000. 1,700 שכירות. או שהיא עוברת, למה קייפ קורל? סרסוטה, שזה היה היעד של כל הפורשים מניו יורק וכל המקומות הצפוניים, עברו לסרסוטה. עכשיו דירה, פנו אלינו בפרויקט, דירה בסרסוטה, $2.5 מיליון. קייפ קורל זה שעה למטה. תראו מה קורה בקייפ קורל. עזבו את הגרף הזה. זה, תיכנסו לאתר, חפשו בנייה חדשה. זה סוג הגרף שאתם רוצים להשקיע בו ב5 שנים הקרובות. מה אתם רואים פה? זה הגירה. הגירה פי 3 מהבנייה. קשה לבנות, זה לא כמו בדלס שאפשר לבנות, זה הכל מדבר, וגאס, אפשר לבנות כמה שאתה רוצה. אוקיי, זה הכל חולות. שם אין הרבה שטחים, יש קושי לבנות, צריך לפנות צווים, יש צו, שנה לפנות אותו. יש אגם, צריך לבנות לו וול כזה. יש ינשוף, צריך ללטף אותו, להוציא אותו הצידה. קשה לבנות, אבל ההגירה מספר 2 בארצות הברית. אני נמצא שם, 5 שנים קדימה נמצא שם, העסקאות שלנו נמצאות שם. רק שתבינו, זה מיאמי, 52% מאיפה שאנחנו בונים בלייק פלאסיד, 52% מהגירה ממיאמי. למה? פרייסט אאוט, ראיתם, הגירה שלילית. מי שיש לו יותר כסף, 700,000, 800,000, בונה בכל האזורים האלה. שעה, שעה וחצי מסרסוטה, למה סרסוטה כבר הם לא יכולים, כבר לא יכולים לקנות. טוב, זו הייתה הרצאה שהייתה אמורה לבוא קודם. ועכשיו אני אספר לכם קצת מה אנחנו עושים. אוקיי, דבר ראשון אתם רואים פה, נדלן אקספו, משתדלים באמת לתת כמה שיותר תוכן, כמה שיותר מרצים. זה האתר שלנו, בטח שאתם מכירים. אני ארוץ על זה מהר. יש לנו פה באמת מרצים בכירים, דביר מילום, הום 365, גדעון גרציאני, CRO Pro, קצת מחיאות כפיים, קצת להתעורר, מקווה שלא הרדמתי אתכם. רומן, וובדיו, יש לנו פה את אבי כהן. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? דבר ראשון, לא לשכוח, כל אחד יש פתקים, שימו בסלסלה. יש לנו הגרלה בין כולם, כמו שאמרנו. קורס הנדלן הולסל מתנה, 3 קופונים של 50%, וגם הקורס שלנו מתנה, ויש לכם ברושור בכניסה, תיקחו אותו, לכולם פה יש 10% הנחה על הקורס, הולסל, במקום 5,000, 4,500, ו-95% הנחה. לקורס, אוקיי, $50 במקום $1,000, 48 שעות, תיקחו יש שם קופון, זה דבר ראשון. אוכל, אני בטוח שכולם רעבים, הבנות פה רמז, תתחילו לסדר את האוכל, יש לנו קייטרינג מטורף, עוד מעט תהיה אוכל בשעה 7. עברנו כמובן לפה, כמו שאתם רואים, פשוט היינו פרייסט אאוט כבר במקום הקודם. אוקיי. אני אדבר ככה, יש לנו עוד הרצאה על מימון, אני אדבר ממש בקטנה. כל מה שאנחנו עושים, כל הפתרונות שלנו, באו למעשה משיחות יומיומיות של חברי הפורום. אני טכנולוג, מי שלא מכיר, 3 אתרים במחשבים, בערך 30 שנה בתחום של המחשוב, 20 שנה בתחום של הנדלן. אז אני כיום עצמאי, זה מה שאני עושה, פול טיים, כל היום אני בזומים איתכם, בונה לכם למעשה מוצרים. יש שתי סטארט-אפים בעברי שמכרתי. החברה הזאת למעשה, כל המטרה, לעזור לכם לקבל מימון אמריקאי בארצות הברית, ולא רק לקבל מימון, אתם יודעים שאתם עכשיו פונים לאיזשהו בנק אקראי, בנק אוף אמריקה, לא ידברו איתכם. תמצאו בנק, עשיתם גוגל, מצאתם בנק שכן ידבר איתכם. מילאתם את כל הטפסים, בסוף קיבלתם תנאים על הפנים, ועכשיו אתם צריכים להתחיל את הכל מההתחלה, וזה באנגלית, וזה קשה. אנחנו פיתחנו מערכת למעשה, ש... במילוי של בקשה אחת מסתנכרנת לכמעט 100 לנדרים, יש לנו כרגע 96 לנדרים, שלמעשה מתחרים על ההצעה שלכם, לתת לכם את ההצעה הכי טובה. אז זה בגדול, יש בעברית, יש באנגלית וכולי. נדלן אינבסט, אנחנו למעשה מתחברים, כמו שיש לנו פה את נתי ואייל, מתחברים לגופים באמת הכי טובים, פונים אלינו
המון המון הצעות, אנחנו באמת בוחנים, יש לנו צוות של אנליסטים, בוחן באמת את ההצעות הכי טובות עם החברות הכי טובות, ולמעשה יש לכם את הביטחון שלנו שאנחנו מלווים אתכם באותם השקעות, שלמעשה אנחנו סיננו כבר בשבילכם. עוד פעם, נדלן אינבסט, אתם נכנסים, ממלאים את הפרטים, פה יש דוגמה לעסקאות שלנו למשל בפלורידה, בנייה חדשה, איפה שהראיתי לכם, לייק פלסיד, קייפ קורל, זה אתם יכולים לראות באתר, העסקאות הספציפיות, זה הבתים שלנו דרך אגב בקייפ קורל, באזור ה-$750,000, זה ג'וינט ונצ'ר, נכנסים איתנו כשותפים, אנחנו בונים באזור ה-500, מוכרים ב-750-800, מתחלקים ברווחים, זה הבתים פה עם הבריכה על הכנל, וזה בתים שאנחנו בונים למעשה להשכרה. מי שרוצה באזור ה-$250,000-$260,000, לקנות בתים באזורי ביקוש, הבתים האלה לא מחזיקים יומיים, ברגע שהם מוכנים, מוזכרים מיד. פשוט יש שם רשימות המתנה, אין בתים, יש הגירה מטורפת לאזורים האלה, כמו שהראיתי לכם. הגרף הזה היה אמור לבוא לפני ההרצאה הקודמת, הייתי צריך להגיד לכם, תזכרו אותו, אתם כבר יודעים. אוקיי. נדלן אנליסט, הלכתם עם איזשהו יזם, יזם השבוע בפורום, איזשהו חברה, הציעו לכם עסקה, אתם לא יודעים אם העסקה טובה או לא, נדלן אנליסט. יש לנו צוות של 8 אנליסטים, שהם למעשה בונים לכם דוח של כל העסקה שהציעו לכם. לוקיישן, מיקום, הכנסה, טיימינג, תזמון, תפוסה, חודשים למלאי, כל הדברים האלה, גם אם אתם לא מכירים, אנחנו נסביר לכם. אתם למעשה מקבלים דוח שאומר לכם מה השווי האמיתי של ההשקעה, איזה שכירות אפשר לקבל, מה הדמוגרפיה באזור, האם יש הגירה, ראיתם, הגירה, כמה בנייה, כל הדברים האלה אנחנו למעשה בודקים בשבילכם, פשיעה, הכנסה, שווי שוק, כמה עסקאות יש שם באזור, ככה נראה הדוח, הדוח הוא בכוונה באנגלית, הרבה מהלקוחות שלנו לוקחים את הדוח הזה ועושים איתו מסע ומתן, אומרים, אני פניתי לנדלן אנליסט, קבוצה גדולה בישראל, קיבלתי דוח ועושים איתו מסע ומתן, אתם יכולים לראות פה דמוגרפיה, זה לדוגמה לקוח שלנו שהציעו לו עסקה, שאמרו לו שהוא יקבל שכירות של $2,500, אנחנו הראינו לו שיש שם 36% בתים ריקים באותו אזור, הוא לא יקבל יותר מ-$1,200 שכירות. אוקיי. למרות שהמחיר שהציעו לו היה 20,000 פחות ממחיר השוק, אז הראו לו קומפסים, הראו לו השוואות, הכל, הכל נראה נהדר, אבל בסוף השכירות הוא לא יקבל מה שהבטיחו לו ועניין אותו תשואה, אז תשואה הוא לא יקבל. אוקיי. נדלן מרקטינג, אנחנו עובדים עם חברות נדלן בדיוק כמוכם, בדיוק גם חברות שעושות איתנו את הכנס הזה, זה האתר שלנו, אני רוצה להראות לכם קצת סטטיסטיקות על האתר. האתר שלנו ב-104 שפות, כל התכנים, 7 שנים של כל יזמי השבוע, תכנים בלעדיים עולים לאתר, מתורגמים ל-104 שפות, זה 24 שעות, 4,000 יוניק, 4,000 אנשים שונים ביום, זה עוד נמוך, בדרך כלל זה 5,000, נכנסים לאתר, 154,000 בקשות לאתר ביום, פה אתם יכולים לראות, זה ב-30 יום, 5.3 מיליון בקשות לאתר, בואו תראו מאיזה מדינות נכנסות. אוקיי, דבר ראשון, ארצות הברית, מפתיע, נכון? אנחנו פורום ישראלי, כל התכנים האלה מעניינים גם אמריקאים, לא רק שגם אמריקאים, למעשה אנחנו רואים פה פי 5 מהישראלים, אתם לא רואים פה? 400,000 ישראל, רק מקום רביעי, מקום ראשון ארצות הברית, 2.1 מיליון צפיות ב-30 יום, אוקיי? ומה שמעניין, אתם רואים פה את צרפת, גרמניה, קנדה, ממש אחרי זה, 700,000 צפיות, 400,000 צפיות, ואותי עניין סטטיסטית לראות איך המשפעה, המלחמה באוקראינה משפיעה על הכניסות, וראינו לדוגמה שמפולין ומשי אוקראינה, לא נכנסו בכלל נדלן בארצות הברית ורוסיה, יש עכשיו מקפצה של פי 10 של אנשים עכשיו באזורים האלה, אזורי המלחמה, יש לנו גרפים דינמיים של התעניינות של נדלן, אנשים מעבירים את הכסף שלהם לחוף מבטחים. איפה החוף מבטחים של העולם? ארצות הברית, אין מה לעשות. שפה, כלכלה שאפשר להבין אותה, כלכלה משוקללת, אז פשוט הרבה מאוד כסף עובר לפה. אני אעבור ככה בקצרה, זה אפשרויות הפרסום איתנו, בנרים, כל חברה שרוצה באמת לקבל חשיפה, לא רק בישראל, בכל השפות, סוגים שונים של בנרים, זה עלויות של, של בנרים וכולי, פשוט תקבעו איתנו שיחה, זה דרך אגב, יש לכם גרף דינמי 24/7, לראות את הביצועים של הפרסום שלכם, שאתם יכולים לראות כמה נכנסו, כמה קליקים וכולי, אתם יכולים לראות פה בנרים, 3 מיליון צפיות, וכך וכך קליקים, אז זה עוד מוצר שלנו,
יש לנו פרופיל חברה באתר, גם כן מתורגם ל-104 שפות, בנרים אמרנו, כתבות, ניוזלטר, קומיוניטי פוסט, פודקאסט אינטרוויוז, נדלן אקספו כמובן. זה לדוגמה פרופיל חברה, אברטיס בסינית. הם לא עכשיו יתחילו לבנות 104 אתרים, עשו איתנו דף חברה, ובדף חברה הזה הם יכולים לשתף, גם אפשר לשים אותו בדף הבית, הם יכולים לשתף בדף חברה הזה, למעשה, דוגמאות לנכסים שלהם, למה דווקא אנחנו, הסיפור שלהם, FAQ, שאלות ותשובות, כל הדברים האלה למעשה מתורגלמים ל-104 שפות, אוקיי? פשוט בבנייה של אתר אחד אצלנו, testimonials, reviews, כל הדברים האלה, זה דוגמאות לאנשים שפרסמו איתנו, יש לנו פה את אבי כהן, עשה איתנו לדוגמה קמפיין, וזה התוצאה, מחיאות כפיים לאבי, מקום ראשון באולימפיאדת הנדלן של פילדלפיה, שמחנו לעזור, נרוץ ככה מהר, אני רואה נשאר לי 3 דקות, כמובן הקורס, לא אחזור יותר מדי, זה כל המודולים שיש בקורס, 70 הרצאות ב-20 מודולים, יש לכם גם את הברושור בכניסה, אתם יכולים להיכנס, יש לנו רשת חברתית באתר שמתחברת גם לאפליקציה שעכשיו השקנו, שלמעשה מתחברים לכל האנשים, אתם נכנסים לקורס שלכם, אתם יכולים להתחבר ל-40,000 איש מכל העולם, ולמעשה להתחבר לרשת החברתית שלנו, והמנטורינג כמובן גל פה איתנו, יעלה עוד מעט להרצאה, זה המסלול שלנו עם גל, יש לנו עוד מנטורים, שנה שעברה באמת דני בתור שהיה פה, עשינו איתו מסלול כל השנה, ועכשיו אנחנו עושים עם גל, מסלול מאוד מאוד מצליח, פשוט התוצאות מדברות בעד עצמם, מעל 10 עסקאות תוך כדי מסלול, מעל 40 אחרי המסלול, יש לנו פה את דימה, אורלי הגיע ממש עכשיו, תנו לה מחיאות כפיים, נחתה מהמטוס ממש ממש עכשיו, היא תספר לנו, היא כוכבת אצלנו במסלול, זה 20 עסקאות ממש תוך 4 חודשים. זה כמובן הפורום שלנו, הפודקאסט. יש לנו גם באפליקציה, דרך אגב, יש לנו גישה לכל אזור, מערכת מחירות, אנציקלופדיית נדלן. אני עובר ממש מהר. האפליקציה הייתה אמורה להיות מוכנה להיום, תהיה מוכנה בימים הקרובים. יש לכם שם את הברושור, תוכלו להוריד אותה. יש לכם שם דיסקשנס, דילס. הכל, כל העולם למעשה, רשת חברתית, על כל מדינה. זאת האפליקציה, לא נשאר לי 1.5 דקות. וזה מוצר חדש, שגם כן גל יספר לכם עליו, שבנינו למעשה בשביל לעזור להולסלינג, לווירטואל אסיסטנט, למעשה להשיג עובדים וירטואליים לכל תחום לנהל את העסק שלכם, אם זה הנהלת חשבונות, ואם זה קולד קולינג, התקשרויות, ואם זה לבוא ובאמת להשיג... להשיג דילים ולהגדיל את רשימות המוכרים שלכם ואת רשימות הקונים שלכם, כל הדברים האלה, נדלן VA, אנחנו למעשה עוזרים לכם לבוא ולהשיג לעובדים, העובדים הכי טובים מהשורה הראשונה, מעבר לים, פיליפינים וכולי, במקום לשלם 30-40 דולר לשעה, אתם משלמים 7 דולר לשעה ומריצים את העסק שלכם, ככה אנחנו בונים את, את עסק ההולסלינג שלנו, יש לכם פה דוגמאות, זה nadlanva.com, גם גל יזכיר את זה בהרצאה שלו. אל תשכחו לקחת את הברושור, 10% הנחה לאוניברסיטת נדלן שלנו עם גל, הקורס שלנו, האפליקציה. ווואו, עמדתי בזמנים, 29 שניות עם הפספוס של ההרצאה. יאללה חברים, אני הייתי ליאור, תודה רבה לכם.